הפחד מהכסף, הפחד מהפרנסה, הוא פחד מדומיין. הוא פחד מדומיין. אתה יודע מה יהיה מחר? אתה יודע איזה עבודה יציעו לך מחר? אתה יודע מה תוכל לעשות מחר? אתה יודע בכלל איזה עסקים אתה יכול לעשות מחר? איזה רעיונות חדשים יבואו לך מחר? מחר הקדוש ברוך הוא יכול לתת לך להיות מעיין המתגבר, עם רעיונות חדשים ומדהימים, שאתה ממציא דברים בחיים לא חלמו אנשים שיעשו את זה, ואתה נהפך להיות מיליונר. אחים יקרים ואהובים שלי, אנחנו נמצאים בתקופה לא קלה. הניסיון של האמונה עכשיו זה הניסיון הכי קשה בעולם. שרוחנו לא תישבר. שתי ידיות, כל בוקר, פותח את ידיך, שפוך עליי בורא עולם. אני מגנט של כסף. כן, אתה לא תעזוב אותי לעולם. אתה לא תעזוב אותי לעולם, בורא עולם. כשאתה אומר כזה דבר, כשאתה אומר כזה משפט, הקדוש ברוך הוא איתך. הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותך. וזה משהו שאנחנו צריכים לשנם כל יום ויום. אחים ואחיות יקרים, אל תפחדו. הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אתכם. זו התקופה שבה אנחנו אומרים כל יום, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אני אוהב אותך בורא עולם גם עכשיו. גם בתקופה הקשה הזו של הקורונה, אני אוהב אותך אהבה אמיתית. גם בתקופה שכולם עם פרצופים חמוצים, שכולם עם פנים למטה, שכל העולם כולו קודר. אני אוהב אותך אהבה אמיתית כי אתה לא תעזוב אותנו. בנים אתם לאדוני אלוהיכם. בנים אתם להשם אלוהיכם. על התקופה הזו נאמר. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם הבנים שלי. אני לא אעזוב אתכם. אני לא אעזוב אתכם, כי אתם הבנים האמיתיים שלי. פרנסה, לא דואגים. בריאות, לא דואגים. עושים השתדלות. מה שצריך לעשות עושים. אבל ישתבח שם הולד, השם שומר אותנו. מי שבטוח בזה שהקדוש ברוך הוא שומר אותו, לא יעונה לו כל רע.